הבאים לפרק עדכון קטן. כן, אני עברתי ערוץ, זה הערוץ שלי הקודם. אני עברתי לערוץ חדש של חבר שלי, זה מה שרציתי להודיע. כן, אני לא הולך לעשות עכשיו שום דבר מיוחד, אני סתם בערוץ שלי. בטח אתם מכירים את כולם פה, כמובן PC, את כולם פה. כן, זה פרק עדכון קטן ממש קצר, כי אני לא מעלה, איך להגיד את זה, סרטונים בזמן האחרון, כי היה לי מלא בעיות איך קוראים לזה, בכללי, כאילו, יש לי עכשיו 3 תוכנות צילום, אחד מהם פרס, השנייה זה עוד איזיביט, כן, אני מובית מינוס. אז כן, אין סרטונים, בגלל שהאיזיביט שלי לא עבד, הוא נתקע כל שנייה, וחבר שלי בכלל אמר, מה, זה רק אצלך ככה? ואני אמרתי לו, זה לא נכון. והייתי מעלה בכלל מהנייד שלי, כפי שאתם רואים. אין לי מה להגיד, אז גם לא היה לי הרבה צפיות, וזה... אני עכשיו מחפש שני את הערוץ שאני מבולבל פה קצת מעברית. כי המחשב שלי היה בעברית, באנגלית, סליחה. מפה ככה להיכנס ליוטיוב, וזה אמור להיות איפשהו פה בבית, קבוצות. שנייה. שיט, נאבדתי. הנה, לא ידעתי שזה זה, כי היה פשוט פעם כתוב וזה, אבל לא משנה. כן, אז עברתי לערוץ חדש, אני אתן לכם אותו בדיסקריפשנס. לא חייבים לייק או סאב, לא חייבים בכלל. סימוני לייק, לא צריך בכלל. לא צריך בכלל. כי אני לא אסתכל על זה יותר פה, כן. כל מה שכתבתי פה זה לא נכון. כי אני רציתי לעלות, ואז ה-ACV שלי נתקע, או שהוא עבד רק 5 דקות, ואני לא רוצה לעלות סרטונים של פחות מ-30 דקות, או אפילו אני לפעמים יעלה של שעה. אני ממש אוהב לעלות סרטונים, כן, אני וחבר שלי עוד לא עלינו סרטונים שם, אין לנו שום סרטון, אין לנו סאבים, אין לנו סרטונים, כלום. גם אתם לא חייבים לעשות, אבל אנחנו כן נעלה היום. אתמול תכננו לעלות, וזה היה כבר די מאוחר בשבילי, כי אני צריך לישון ב9, כי הבית ספר שלי ממש מוקדם. אני ממש מצטער שהוא ככה, אבל אין מה לעשות. הנה זה, פתחתי לפני משהו כמו חודש את הערוץ שלי, והוא לא התקדם לשום מקום. תראו, שנייה, עדכונים, סליחה. 5 סרטונים, 9 צפיות, 9 צפיות במיינקראפט לול, 14 צפיות במיינקראפט, עוד פרטים על השעה, הוא יהיה עוד מעט פתוח. זה לא עוד מעט, זה עוד משהו כמו חודש, כי אני בינתיים קצת צריך לסדר את המחשב שלי, להיות מוכן להרבה אנשים. אני ממש מצפה לכם ראיתם את זה, ואז פה 5 צפיות, פה 13 צפיות, פה בכלל 12, 62 יוצא בסך הכל. אז ממש תודה לכם, אבל אני ממש לא ציפיתי מכם דבר כזה. אני לא רציתי יותר שאחרי שהעליתי את הסרטונים האלה, ממש ציפיתי שיהיה לי סאבים וזה. בסוף אני רבתי עם ליאון, כן, קוראים לו ליאון ולא ליאון, כמו זה. ועכשיו אני מצלם עם דיוויד. מי שרוצה את הסקייפ שלי, מי שרוצה את הפייסבוק שלי, אני אשאיר אתכם בכיף. רק שתדעו, אני ילד רק בן 12, וגם הוא בערך ככה, הוא קצת יותר גדול ממנו. טוב, זה הפרק עדכון קטן של הערוץ, הסרטון האחרון של מקסי מליקחוב, כן, קוראים לי מקסי מליקחוב, אבל זה מליקחוב. אז דיוויד איתי, מי שיצלם דיוויד קורן, שאני טועה, טוב, לא משנה. אז נראה לי שאני אגיד לכם ביי, זה באמת סרטון אחרון, אני ממש מצטער, אבל אני עובר לערוץ חדש. אני לא הולך לרנדר, אני יודע איך לרנדר, גם חבר שלי יודע, ואנחנו הולכים לצלם. אם אני לא אצלם, אז הוא יצלם, אם הוא לא יצלם, אז אני אצלם, יהיה לנו ממש כיף. וזה לא סאב, זה ליאון.
וזהו, אז כאילו לא אכפת לי. בגלל זה, אם היה פה סאב אחד, לא הייתי עוזב אותו בשום מקרה, אבל הייתי, כאילו, האמת הייתי עוזב, אבל הייתי מדבר איתו לבד, והייתי אומר לו, זה אפילו ביום ולא, הנה, אתם רואים. אז אם זה באמת היה, איך להגיד את זה, סאב, הייתי מדבר איתו לבד, וזה, והיה את הסרטון הזה, אבל הייתי יותר מתעניין בו, כי אנחנו ממש חדשים ביוטיוב. הוא גם, הוא לא, יש לו עוד ערוץ, אבל הוא פתח אחד חדש, אני אצלם איתו בכוונה, כדי שהוא נתן לי גם את זה, את התוכנת צילום הזאת. תראו אפילו שיש לי פראפס גם, יש לי הכל, הנה. זאת הכי טובה, היא זווית ממש גרועה, אתם לא מבינים כמה שהיא גרועה, היא פשוט באה, הנה. אתם לא מבינים איזה גרוע זה. זה אפילו נתקע. זה לא פתח כלום, כפי שאתם רואים. זה לא עובד בכלל, הנה. אחרי שעה זה פותח את זה, זה מה שאני הכי פחות אוהב. כן, זה הסרטון, אם אתם עכשיו רוצים לראות, אז אני אראה לכם, שנייה. תראו, אבל זה ממש מעצבן. שנייה. הנה, אני נכנס. אני מצטער שאתם לא שומעים אותי, זה בגלל המוזיקה של האיזי ואת המסך הזה. סליחה על המילים האלה. עכשיו זה ייתקע. לא, נתקע. ככה זה כל הסרטון היה בערך. וכל שניה אני מזז פה, זה לא... אז אני ממש מצטער. אני רציתי להעלות עוד מלא סרטונים, אבל לא יצא, אני ממש מצטער. הנה, זאת תחנת הצילום החדשה, אתם רואים איזה וידאו, היא יפה כזאת, מושקעת, יותר מפראפס נגיד, כי אני ממש לא אהבתי את פראפס. אני לא רוצה שתגיבו לזה, כי רק שתדעו, אני לא הולך לקרוא מלא תגובות של זה, כי אם אתם תגיבו אני אנסה לקרוא, אבל נראה לי שאני לא, עדיף שתגיבו לי בערוץ החדש. הנה אתם רואים, זה ממש לא מושקע כזה, אין פה כלום כמעט, זה יותר מושקע. כן, זה קצת, אם אתם חושבים רק פה וזהו, זה לא, יש פה עוד מלא סיבוכים, חבל שיסביר לי, אבל נסגור את זה שנייה, כי זה תקיע לי קצת אחר. טוב, אז אין לי מה להגיד לכם עוד. אני עברתי ערוץ וגם היה לי קול ממש של ילד בן 5, בגלל שאני צילמתי בכלל בכללי איך קוראים לזה, נתקעה לי המילה הזאת, בטלפון, בוא נגיד ככה, היה לי ממש קול חלש, ממש של ילד בן 5. אני מקווה שאתם שומעים אותי, כי אין לי רמקול, אני על אוזניות, ויש לי אוזניות ממש טובות, אל תחשבו. טוב, נראה לי אני אראה לכם איזה משחקים אנחנו עומדים לעלות, סתם, לא, זה רק בינתיים, 2 משחקים, שתגיבו לנו איזה משחקים עוד. אוקיי, הנה פה, גיימס, קומבט ארמס, מי שלא מכיר, אני אראה לו סרטונים של זה, וניד פור ספיד משהו, אני כבר לא זוכר קוראים לזה. כן, וגם אני עומד להעלות לכם כל מיני גם עדכוני זבוק, שנייה, כל מיני סרטונים שמסבירים איך להוריד משחקים. אני לא, מיינקראפט כמובן, אם על המחשב שלכם הוא יעבוד המשחק וזה, אני ממש טוב בזה. אז רק תגיבו ותגידו לנו מה אתם רוצים שנעלה. כן, אני כבר מצלם 52 שניות, אתם מבינים? רציתי לצלם את זה כ2 דקות, אבל אני ממש מצטער, לא כזה שאני יכול לעלות 2 דקות ולהסביר לכם מה הכל. אני רוצה לעלות לכם משהו שספיק לכם, אני לא יודע, ליום, בוא נגיד ככה. כל שאר הסרטונים ראיתם איזה קצרים מהם, וגם אני לא אוהב לצלם סרטונים של 30 שניות, זה אפילו לא היה סרטון, זה היה יותר נכון כזוועה, כי אני הייתי מצלם את זה כשהייתי באמת משהו כמו איזה בן 8. כן, אם אתם שומעים אותי, אין אף אחד בבית. נכון, אין אף אחד בבית. טוב, מי שמכיר Shadow Scopes, כן, מה שאהבתי את זה, גם אפילו שמתי את זה בפייסבוק. תבקשו ממני, אני אביא לך, אני אשים את זה בדיסקריפשנס, את הפייסבוק שלי ואת הזה שלי. את הפייסבוק נראה לי אתם לא תמצאו, כי אני לא יודע, אני שיניתי מלא פעמים את השם שלי, ובסקייפ
ממש פשוט, וזה אני אראה לכם, עזבו, אני אראה לכם. טוב, אז נתראה בערוץ השני. טוב, יאללה, ביי.